ויום אחד אני יושב פה, ממש פה, עם רחל ועם ידיד מאוד טוב שלנו, פרופסור הנס קרייטלר, היה איש מאוד ידוע באוניברסיטת תל אביב בפסיכולוגיה עם כל מיני רעיונות חדשניים. בין השאר הוא עשה ניסיונות על רחל, רחל הייתה לה ראייה על אנושית כמעט, ואני לא בטוח בכמעט. היא ידעה מה את חושבת, היא לא הייתה אינטלקטואלית בשום צורה, אבל הייתה לה הצורה הזאת לחוש מה שחש הזולת. וקרייזלר חשב שזה משהו לא רגיל. הוא עשה עליה ניסיונות, למשל הושיב איש עם קלפים בחדר אחד ואת רחל בחדר אחר. האיש הוציא קלף, רחל הייתה צריכה לנחש איזה קלף יש לו ביד. ויש תוצאה מוסכמת במדע, שאדם בנסיבות כאלה צודק, אני יודע, 0.7%, משהו כזה, 1 פלוס כמה. ורחל הייתה הרבה מעבר לזה. זה מה שהיה על טבעי כמעט. אז הוא היה ידיד שלנו, הוא בא בשבת, גר לא רחוק, לא בשבת, ביום כיפור, וגר לא רחוק מפה, אז הוא בא לבקר אותנו, ישב פה, ופתאום באמצע יום כיפור מתחיל צפירה. בשנייה הראשונה חשבתי צפירה אחת יצאה מכלל שליטה והתחילה. לא, פתאום כל הצפירות בתל אביב התחילו לצפור, רצנו לחלון, ראינו שמתחילות לנסוע מכוניות ביום כיפור, ממול יש בית כנסת, ופרצה מלחמה. אותה מלחמה שאמרתי בכנסת, היא תהיה תוך כמה חודשים, אם ישראל לא תענה להזמנות של סאדאת. וככה הייתה מלחמה. אני כשיש מלחמה, אני לא יכול לשבת בבית. ומה רוצה המזל? בא לארץ צוות גרמני של טלוויזיה הגרמנית, ואז מרכז העיתונות היה בבית סוקולוב. הוא בא שמה עם כל הצוותים, מכל העולם באו צוותים של טלוויזיה, וכולם עושים אותו דבר, וכולם, הדובר צה"ל שולח את כולם לאותו מקום, וכולם מצלמים אותו דבר. ואז מקרה בבית סוקולוב נתקל בי, נכנסנו לשיחה, ואמר, אתה יודע מה, אתה מעניין אותי יותר מאשר מה שדובר צה"ל שולח אותנו. בואו נעשה כתבה עליך, אתה במלחמה.